שלום לכם! בדיוק חזרתי עכשיו מקופת חולים עם הבת! יש לה הבעבועות! הבעבועות רוח! לא נעים! אך לא נורא! לא רק לה יש הבעבועות! לחצי כיתה! כתמים אדומים על כל הגוף! זה מזכיר לכתמים אחרים! כתמים לבנים! כתמי הצרעת! אני זבולון חוקר המקדש! מגלה כל יום מקום חדש! ועכשיו נלך אל לשכת המצורעים! הנה! לשכת המצורעים! גם ללשכה הזאת, כמו יתר הלשכות בעזרת נשים, אין לה גג. למעשה, זאת לא בדיוק לשכה למצורעים. המצורע בכלל אסור לו להיכנס לירושלים. לאחר שאדם דיבר לשון הרע, קיבל צרעת, הוא יוצא מחוץ למחנה, מחוץ לירושלים. שם הוא ממתין שבוע, לאחר שבוע הכהן בודק אותו. ואם זה באמת צרעת, הוא ממתין עוד שבוע. ורק לאחר שנרפא נגע הצרעת, מותר לו להגיע לכאן. אל לשכת המצורעים. בלשכה הזאת המצורע דבר ראשון טובל במקווה. למעשה במקווה הזה לא טובלים רק מצורעים אלא כל אדם, שכן אין אדם נכנס לעזרה אפילו טהור עד שיטבול. כך איננו יכולים לדעת האם האנשים הללו הם מצורעים שדיברו לשון הרע או רק אנשים שהגיעו אל בית המקדש. הנה גם אני הבאתי מגבת, כך אני יכול להיות רגוע שלא יחשבו שאני מצורע. אינני רוצה שיחשבו עליי שדיברתי לשון הרע. אני הולך לטבול, מיד אחזור. לאחר שהמצורע טבל במקווה, כאן משמאלי הוא מתחיל את תהליך הכפרה שלו. הוא עולה כאן ב-15 מעלות, מגיע על שער ניקנור, נותנים דמים על בהמות ידיו, שמן על אוזניו, אותם אוזניים ששמעו לשון הרע. הוא מקריב ציפורים, הציפורים שהן מפטפטות, זכר לפטפוטי לשון הרע, ולאחר שנטהר, הוא יכול לחזור אל חיק משפחתו ואל חבריו. משפחתו! נזכרתי בבת שלי, כדאי שמהר לבית המרקחת לקנות לה איזושהי משחה לבנה. אז עד כאן להפעם. רוצים לגלות מקום חדש? ניפגש בפעם הבאה בבית המקדש. נתראות.